שלום חברים, אני רוצה לדבר על נושא מאוד מאוד חשוב היום. תיאום ציפיות בנוגע למסחר בשוק ההון. מה בעצם אתם, או אני, או כל בן אדם שסוחר בשוק ההון, יכול לצפות להרוויח מהכסף שלו? את השאלה הזו אני מקבל בעיקר מחבר'ה צעירים, חיילים וחיילים משוחררים, וזו שאלה מאוד מאוד לגיטימית, אבל אני שם לב למשהו שמטריד אותי. יש פער מאוד מאוד גדול בין הציפיות שלהם לבין המציאות. אוקיי? לרוב מדובר בחבר'ה שמגיעים עם הון התחלתי יחסית נמוך וללא ניסיון במסחר, ולצד זה מדברים איתי על לייצר ממסחר סכום שיאפשר להם להתקיים ממנו, זאת אומרת איזשהו חופש כלכלי או מקור הכנסה עיקרי ממסחר. עכשיו, הפער הזה יכול להביא בדרך כלל לתסכול ולאכזבות, ולכן הפוסט הזה בעיניי מאוד מאוד חשוב. אז בואו נתחיל. התשובה לשאלה מורכבת משני משתנים. המשתנה הראשון הוא מה הניסיון שלכם ומה בעצם אתם כסוחרים יודעים לעשות עם הכסף שלכם. האם אתם סוחרים מתחילים שאפילו אין לכם עדיין רקורד ואתם לא יודעים מצליחים להרוויח או להפסיד משוק ההון? האם אתם סוחרים עם קצת יותר ניסיון אבל עדיין מפסידים משוק ההון ולפעמים מרוויחים, אבל אין לכם איזושהי קביעות של שנה אחר שנה שאתם מצליחים לייצר הכנסה משוק ההון? האם אתם סוחרים בינוניים שיודעים לייצר הכנסה משוק ההון באופן עקבי, אבל לפעמים עוקפים את המדד, לפעמים מתחתיו? או שאתם הרבה ניסיון, סוחרים עם סיסטם ועם ניהול סיכונים מעולים, ואתם יודעים לייצר 40, 50, 70, 100% על הכסף שלכם בשנה. כמובן שבשוק ההון אין התחייבות שאתם תצליחו לעשות את זה שנה אחר שנה, אבל באופן ממוצע. כמובן, ככל שאתם סוחרים יותר מנוסים ויודעים לייצר יותר ויותר על הכסף שלכם, כך הציפיות שלכם יכולות לעלות בהתאם. אבל זה לא מספיק לצערנו. המשתנה השני הוא מה ההון ההתחלתי שלכם. האם אתם יכולים להרשות לעצמכם כרגע לפתוח תיק מסחר של $3,000, של $5,000, של $10,000 או של $100,000, כן? עכשיו בואו נחבר את השניים יחדיו לאיזושהי דוגמה מספרית. נניח ואתם סוחרים מעולים, שאתם יודעים לבצע 100% על התיק שלכם בשנה, אבל ההון ההתחלתי שלכם למסחר הוא $3,000. הדוגמה הזו היא לא כל כך מציאותית, כי לרוב מי שיודע לבצע 100% על התיק שלו בשנה זה כבר סוחר עם ניסיון, וסוחר עם ניסיון לרוב לא יהיו לו $3,000, אלא יהיו לו יותר. אוקיי? אבל הדוגמה היא מספרית לשם ההשוואה. אז הרווחתם $3,000 בשנה, אבל מזה יורדים לכם 25% מס. זאת אומרת, נותרו לכם $2,250 של רווח לאותה שנה. סך הכל, אתם עומדים כרגע על $5,250. ברור לכם שלמרות שאתם סוחרים מעולים, סכום כזה לא יכול לשמש אתכם כמקור הכנסה עיקרי. אז חלק מכם יגידו, טוב רון, אני אסכן יותר מהכסף שלי, אני כרגע שם בצד האם זה נכון או לא נכון, זה מאוד אינדיבידואלי, ואני אפתח תיק של $10,000. מה עכשיו אני יכול לעשות? אז שוב, נגיד ואתם סוחרים מעולים, ועשיתם 100% על הכסף שלכם, פי 2 בשנה, והרווחתם $10,000 בשנה, אתם מבינים ש$10,000 זה לא מספיק בשביל להתקיים בשנה, ועוד מזה יורדים לכם 25% מס, זאת אומרת סך הכל הרווחתם השנה נטו $7,500, זה לא סכום להתקיים ממנו. כעת נעבור לדוגמה שלישית, של אדם שיש לו הון התחלתי יחסית גבוה, $100,000, והוא עדיין יודע להשיג תשואה של 100% על הכסף שלו בשנה. באדם כזה ירוויח $100,000 בשנה, מזה יקזזו לו 25% מס, זאת אומרת $75,000 בשנה. אם נמיר את זה לשקלים, נכון לשער החליפין היום, מדובר בכ-278,000 שקלים. זה כבר סכום שאפשר לדבר עליו בתור מקור הכנסה עיקרי או יחיד. אבל רגע רון, אז אתה אומר שאם אין לי $100,000 של הון התחלתי, אין לי מה לחפש במסחר בשוק ההון? אז לא, זה לא מה שאני אומר, ואני רוצה להמחיש לכם את זה באמצעות דוגמה. נניח ויש לכם הון התחלתי של $10,000, ואתם סוחרים טובים שיודעים לעשות כ-50% על הכסף שלכם בשנה. בתום השנה הראשונה אתם תרוויחו $5,000, לאחר קיזוז של 25% מס מדובר ב$3,750. זאת אומרת, התיק שלכם בסוף השנה הראשונה יעמוד על $13,750. עכשיו לצד זה, אתם עובדים בעבודה כשכירים ויכולים להכניס לתיק מהמשכורת שלכם כ-3,700 שקל בחודש. אני עושה בכוונה 3,700 כי זה כרגע פחות או יותר שער החליפין, וזה ייתן לכם בערך $1,000, לשם פשטות החישוב. אז נניח שאתם מכניסים $1,000 בחודש לתיק המסחר שלכם. אז בסוף השנה נוספו לכם $12,000 לתיק המסחר שלכם. זאת אומרת, כעת אתם עומדים על $25,750. כעת נעבור לשנה השנייה. בשנה השנייה אתם עדיין עושים 50% על הכסף שלכם. זאת אומרת, בתום השנה השנייה ולאחר קיזוז של 25% מס, התיק שלכם יעמוד על כ-$35,400. וגם השנה הצלחתם להוסיף $12,000 בכל השנה לתיק המסחר שלכם. אז בתום השנה השנייה, כולל התוספת מהשכר, התיק שלכם כעת עומד על כ-$47,400. בתום השנה השלישית, אם נעשה את אותו חישוב, אנחנו נגיע לתיק של כ-$77,000, מעט יותר.
ובתום השנה הרביעית, אם נעשה את אותו חישוב, ולפני שהוספנו את ה-12,000 דולר מהמשכורת, אנחנו כבר נגיע לתיק של 106,000 דולר. וזה הסכום שעליו דיברנו בהתחלה. עכשיו כמובן, ככל שהתיק שלכם יגדל, ואתם עדיין תדעו לייצר 50% על הכסף שלכם, עכשיו נכון שהורדנו את האחוזים ל-50%, אבל גם על 50% זאת אומרת שהשכר שלכם יהיה כ-150,000 שקל בשנה אחרי מיסים. אז מה ראינו? שתוך כ4 שנים עם הון התחלתי של 10,000 דולר, ביצועים טובים של 50% על הכסף בשנה והפקדות של כ1,000 דולר בחודש, הצלחנו להגיע לתיק מסחר שמתחיל לענות על ההגדרה של להתפרנס משוק ההון. אני מקווה שהסרטון הזה עשה לכם סדר, צמצם את הפערים בין הציפיות לבין המציאות, אבל לצד זה נתן לכם תוכנית עבודה ריאלית ומעשית לאיך אתם הולכים להגיע למצב שבו אתם יכולים להתפרנס משוק ההון. אז מה בעצם אתם צריכים? הדבר הראשון הוא ללמוד סיסטם עם ניהול סיכונים ואסטרטגיות ברמה גבוהה עם תוחלת חיובית שיאפשרו לכם להגיע לתשואות גבוהות. והדבר השני הוא להתחיל את המסע שלכם בין 4 השנים כבר היום. אז למה אתם מחכים? שלחו לי הודעה.